עם שניים, ארבעה, שישה לבנים בתוך הרחבה, שניים עורבים מחוץ לרחבה. בהינתן שהכדור יורחק, עלי חטיב ישר לשער הערמומי. הזדמנות של כפר סבא, זה יכול להיות 1-0, אבל זו החמצה. הנה עכשיו ההזדמנות של עידן שמש, שועט קדימה, עכשיו הוא יכול לכבוש. שמש, יש לנו פנדל, יש לנו כדור עונשין 11 מטרים, והשאלה אם זה רק כרטיס צהוב או שמה היה צריך להיות כתום, אדום. ב-0-0, 26 דקות של כדורגל, עלי חטיב, והכדור ברשת. אין מה לעשות, הבחור הזה יודע את המלאכה, מכיר את רזי העניין. פנדל זה גם משהו פסיכולוגי, הפנדל ולחמן ורז, סליחה? שכדור עונשין מ-11 מטרים זה גם פסיכולוגיה. הנה כפר סבא, היא יכולה לכבוש, כן! זה שער שוויון אדיר של כפר סבא, שכובשת כבר עם ההתחלה של תחילתה של המחצית השנייה, כאשר מספר 9, רועי בן שמעון, דוחק את הכדור במיומנות רבה. יופי של ביצוע, כפר סבא שואבת עידוד ומנסה כאן לעלות ליתרון, להפתיע את שפרעם. הכדור לתוך הרחבה, הנה עכשיו השער, כן! כפר סבא מדהימה ומהממת את שפרעם, וזהו שער יתרון לקבוצה הזו, כאשר זהו מספר 27. אופק ראובן, וואו, איזה מהפך אנחנו חווים כאן בעקוב. שפרעם, הנה שער השוויון, איזו. הכדור עולה באוויר, זה מסוכן, עלי חטיב בתוך הרחבה, ינסה לעשות יש מאין, אבל סוגרים אותו בדאבל טים. והמשחק מסתיים לו. כפר סבא מנצחת את שפרעם 2-1 לאחר מהפך אדיר במחצית השנייה.